האם לא נצטרך רופאים בקרוב? טוב, לא ממש. אבל הפרויקט שלי נועד לענות ולספק טכנולוגיה מתקדמת לחיזוי מחלות על סמך הטקסט שלכם בלבד. לצערי, קיימים הרבה מקרים של רשלנות רפואית בנושא חיזוי המחלות שגורמת למקרים מצערים רבים, ובמיוחד בתקופת הקורונה. כדי לעזור עם טכנולוגיה מתקדמת בבעיה זו, הקמתי מערכת שכוללת ממשק משתמש קל לתפעול עבור כל הגילאים. אפשרות לצ'אט עם הרופא ושליחת תיאור הכאבים והסימפטומים בטקסט אל הרופא הנבחר. ובו זמנית, הרצת מודל למידת מכונה לחיזוי המחלה והמלצה לבדיקות נוספות של מחלות, כדי שחלילה לא נפספס שום דבר, וכל זאת על סמך הטקסט שלכם בלבד. באמצעות המערכת, הרופאים יכולים להיעזר ולחזות מחלות בצורה קלה ומדויקת יותר מאי פעם, מה שמבטיח ביטחון רפואי וירידה במספר הרשלנויות. הפרויקט שלי מספק